שי קרא, ערב טוב. אני רוצה בהזדמנות הזו לברך את הפלוגה. אחד על ההשקעה, על ההגעה, על האימונים המפרחים שאתם מגיעים וקיימתם השנה האחרונה ועוד תעשו בהמשך. לכן לכולם, שנה טובה ומבורכת, מעט עושר, בריאות, שמחה. ואנחנו נפגש בהמשך, מקווה שבאימונים, אם נצטרך, אז גם נפגש בשבילך הכינוס. שנה טובה ותהנו הערב. אהלן, חרמה 71, שיהיה לכם שנה טובה, אחים שלי. אני באמת מבסוט עליכם שתיפגשו באירועים טובים, שלא יהיה מילואים, שיהיה שלום, ושנה טובה לנשמות, אוהב אתכם. חרמה 71, וואלה, שיהיה לכם שנה טובה, שיהיה לכם כיף במפגש של החבר'ה. היי גדוד 71, רוצה לאחל לכם שתהיה לכם שנה טובה ומאושרת ושמחה שתפגשו רק בחגיגות כמה שפחות מילואים ושיהיה לכם המון המון כיף. ביי! לחבר'ה המדעים של חרמה 71, בשם הקישור רציתי לאחל לכם שנה טובה, שנה שמחה, ותמשיכו לבוא ולתרום ולתת מעצמכם למען המדינה, לברוח קצת מהאנשים על הדרך, זה לא מזיק, קצת חופש. כמו שאתם לראות, אני הצטרפתי אליכם לא מזמן, נתראה במילואים הבאים. לחירניקים של גדוד 71, אני רוצה לאחל לכם שנה טובה, ואני חושב שאתם צריכים להיפגש רק בחגיגות, אז שנה טובה, לא בראש. לחירניקים של גדוד 71, שתהיה לכם שנה טובה, שנה של בריאות, של שמחה בלב, שנה של בשורות טובות. תשמרו על עצמכם, תשמרו עלינו, ותעשו חיים, זה הכי חשוב. שלום לחירניקים של גדוד 71, אני רוצה לאחל לכם שנה טובה, שתהיה שנה מבורכת, מתוקה. הסיבה שאני כל כך נרגש לאחל לכם את זה, כי אני נולדתי בשנת 71, אז יש לי כבר חיבה לגדוד שלכם. 7 ועוד 1 זה 8, 8 זה מספר האינסוף. אני רוצה לאחל לכם הרבה שנה טובה, ותבלו ממני. אני בכלל לא מסלול. הרגע החלת לחיילים אין סוף.